האבטרים אחים, הפעם אעשה סרטון קצר שאלה ותשובה, פתיח ומתחילים. הקרב הסופי בסוף עונה 2 הוא קשה, מאוד. לראות את אנג מנסה ומנסה ולא מצליח, זה שובר. אז כן, מההתחלה הוא לא היה מאופס והוא היה מבולבל בקשר לקטרה. אבל מה שבאמת מפריע בקרב זה שבזמן שהוא משתמש בקשפות אוויר, הוא מצליח. הכל טוב, הוא מצליח להעיף את צוקו, הוא שולט במצב. אבל הוא כמעט ולא עושה זה. הוא משתמש בעיקר בקשפות אדמה, ובכל פעם הוא נכשל, שוב ושוב. להגן, ללכת ראש בראש בתנויות איטיות וחזקות, פשוט לא עובד לו. אז נשאלת השאלה ששמעתי אותה בפודקאסט מצב אבטר, למה אנג? למה אתה מתעקש ללכת נגיד הטבע שלך ולחשף אדמה? למה לא אוויר, מים, אתה הרבה יותר טוב מהם? שאר הסיבות שגרמו לו להיות לא מאופס הן מובנות, אבל זו שאלה חסרת תשובה. אז הפעם אני רוצה להציג תשובה אפשרית. בואו נדבר קצת על אזולה. אזולה דמות חזקה ומרשימה. היא תמיד בשליטה אבסולוטית וכמעט אף פעם לא מראה רגש, פאניקה או הפתעה. אבל במהלך עונה 2 יש כמה פעמים שהיא נתקעת בקשפות אדמה, ודווקא אז היא פתאום מאבדת את זה. פעם ראשונה בפרק 23 במרדף אחרי אנג ובומי בתעלות שלו משהו. כמה שאנג ניסה להתחמק ממנה ולהעיף אותה, היא פשוט המשיכה לדלוק אחריו אחרי בומי. רק כשבומי הרים פשוט סלע, אזולה נאלצה להיכנע. פעם שנייה בפרק 28. אחרי קרב ארוך מול צוקו ואנג, סוקה וקטרה, רגע קטן, תזוזה קטנה של האדמה שטוף הזיזה מתחתיה ואזולה הופתעה ונפלה. פעם שלישית בפרק 33. אזולה לא נבהלה משום מכת אוויר או תמרון מים של אנג, אבל כשהוא גיבש אדמה להעיף אותה, זה ירער אותה. כשהוא זרק עליה סלעים זה כמעט נראה כאילו הוא עומד להכניע אותה. ופעם נוספת בקרב הזה בפרק 40, אזולה מצאה מקלט על הסלע ופתאום הוא זז והיא נבהלת. אז יכול להיות שאנג קלט את החולשה הזאת שלה, וזו הסיבה שהוא בחר להשתמש נגדה בקשפות אדמה. כי קשפות אדמה היא ההגנה והנשק הכי טובים במלחמה נגד קשפי אש בכלל, ואזולה בפרט. נכון, זה לא אבסולוטי, לא רק אדמה יכולה להתגבר על אזולה, וגם אזולה יכולה לגבור על קשפות אדמה. וייתכן שבחלק מהנקודות שהצגתי היו דברים אחרים שהשפיעו, מוזמנים להגיד אם השתכנעתם מהן או לא. אבל הנקודה היא שזה מה שהסדרה משדרת. שאיכשהו דווקא לקשפות אדמה יש את הטאץ' הזה שיכול לגרום לאזולה להתערער. למרות שאוויר, מים ואש לא מצליחים לעצור אותה, באה האדמה ומערערת אותה. אולי זו הסיבה שהיא לקחה את הדיילי כשומרי הראש שלה. היא לא צריכה כשפי אש שישמרו עליה. היא יודעת להגן על עצמה טוב מאוד עם האש שלה, אבל מה שחסר לה זה את החסינות של האדמה. וזה מוביל אותי לעניין הכללי יותר של קשפות אש מול קשפות אדמה. החולשה הזאת של אזולה משקפת את היחסים בשני האלמנטים האלה. נכון שמים יכולים לכבות את האש, ממש, וגם אוויר. אבל בתור אש היא יכולה לגבור על שניהם. האש יכולה להפשיר את הקרח, להדות את המים, לחמם ולפזר את האוויר. אבל הדבר היחיד שאש לא יכולה לשרוף, או לחמם, לפזר, לחתוך, להתיך, לפחות לא בקלות, זה פשוט אדמה. סלעים. אש פשוט לא מעניינת לסלע את ה... כמו אצל אזולה, גם פה זה לא אבסולוטי, נגיד אש מרוכזת יכולה לפוצץ חומה של סלעים. אבל בסופו של דבר, הסלעים נשארים אותם סלעים, היא לא יכולה לגרום להם נזק. אש גם יכולה לחמם סלע למשך זמן עד שיתמיס אותו, אבל כמות האנרגיה הדרושה לזה היא גדולה יחסית. נקודה מעניינת ששימון מוסיף, נכון שמחבים נר בנשיפה ומדורה מחבים ממים, ואפילו יש דרך להילחם באש עם אש, אבל בסוף, הדרך הטובה ביותר לוודא שהמדורה הקבויה היא לשפוך עליה אדמה. אז לסיכום, מדוע אנג בחר להשתמש בקשפות אדמה בקרב הסופי של עונה 2? התשובה, קשפות אדמה היא הנשק הכי טוב מול קשפות אש. אדמה היא הנשק הכי טוב מול אש. בדרך כלל דברים כאלה אחרי שהיו עולים אצלי במחשבה, הייתי משאיר אותם להתבשל ולהתרחב לסרטון שלם עמוק וגמור. או שהייתי מצרף אותם לסרטון אחר שהם באותו נושא. הפעם החלטתי לעשות משהו קצת שונה. לא כל כך עלה לי רעיון לאיזה סרטון לצרף למחשבה הזאת, ולא ראיתי איך היא מתרחבת לסרטון גדול יותר, אז עשיתי עליה סרטון קצר. מוזמנים להגיב לי מה אתם חושבים על הפורמט.
תודה רבה שצפיתם, מוזמנים לעשות לנו לייק לסרטון ובפייסבוק, רישום לערוץ, תשאירו תגובות, להתראות, ויהיה אהב אתרים אחרים.